יש חידוש נפלא ששווה שווה לשמוע אותו, מבעל ספר באר מים חיים. שמעתם עליו? רב חיים מצ'רנוביל. רב חיים מצ'רנוביל חיבר ספר סידורו של שבת, חיבר ספר באר מים חיים על התורה ועוד ספרים. היה קודש קודשים, הוא היה רב בחוץ לארץ ורדפו אותו. בהתחלה רדפו אותו אנשי הקהילה, אחרי זה הוא עבר לצ'רנוביל והמלכות רדפה אותו. המלכות בזמנה גזרה שאסור להתפלל בבתי כנסת, לא כמו שאסור פה מחמת הסכנה, אלא היה סכנה מי שמתפלל בבית כנסת, סכנה מהשלטון. ורב חיים מצ'רנוביל הוא דאג שכן יבואו לבתי כנסיות, לא התייחסו למלכות בזמנו ורדפו אותו, ואז הוא ברח מחמת המלכות לארץ ישראל והתיישב בצפת וקבור שם, קבור בצפת. אחד מהספרים החשובים שהוא חיבר זה היה באר מים חיים. הוא חיבר גם סידורו של שבת, הוא קראו אותו הרב של שבת, לא אבא של שבת, הרב של שבת. הוא מיום רביעי לא היה מוכן שאף אחד יעזור לו, והיה, חוץ ממה שהיה שקוע בלימודו, היה מסתובב בשווקים לחפש דברים מיוחדים לכבוד שבת. מיום רביעי. ויום שישי, בתחילת היום, הוא היה הולך וטובל ומתחיל להתכונן לכבוד שבת. מספרים עליו החסידים, תשמע, אני לא יודע, מספרים עליו עדויות של חסידים, שהקומה שלו הייתה יותר גבוהה בשבת מביום חול. לא היו מזהים אותו. אם ביום חול הוא היה נראה בממוצע שלו, בגובה שלו, שבת היה נראה כאילו שם עקבים גבוהים. הוא אומר, למעלה מראש מהמידה שלו, היה נראה גבוה. יכול להיות שמקדושה שלו היה מראה נאצל כזה שהיה נראה ממש ענק. והוא ביום שבת, אי אפשר היה לדבר איתו. היה שקוע בשבת, בתורה ובהירה. היו שואלים אותו, רבנו, תנוח, שינה בשבת תענוג. הוא אמר, כתוב בתורה, תודה רבה, ושמרו בני ישראל את השבת. ראיתם פעם שומר ישן? כך אמר רב חיים מצ'רנוביל. ראיתם פעם שומר ישן? לא יכול לישון בשבת. אני שומר על השבת, שומר על הקדושה, שומר על התורה, נגע שלא. אנחנו שומרים על השבת בתוך שינה. איך הזכרתי לכם פעם, יום אחד התארח אצלי מישהו בשבת, אז הוא התיישב על הכורסה, אמרתי לו, בוא נלך קצת לבית כנסת. אז הוא קם, אז אני שומע את אשתו אומרת, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. אמרתי, מה קרה? האם הוא יושב על הכורסה אחרי הסעודה? הוא לא קם. אי אפשר להקים אותו, כי הרי מי הקימנו? מכל מקום, אומר רב חיים מצ'רנוביל, בפרשת הצווים, אומר, היה פעם מלך, מלך גדול, שהיה לו כתר, אבל בכתר היה חסר לו ריקועים ויעלומים, והיה דבר מאוד מאוד מעציב אותו. הוא חיכה שתשלם מלאכתו של הכתר. אמר, מה אני אעשה? חיפש בכל העיר, לא פועלים פשוטים, בעלי מלאכה מהמיוחדים במינם, מטובי בעלי המלאכה. אחרי שהוא קיבץ אליו בעלי מלאכה מיוחדים, הוא אמר, התפקיד שלכם לשים לי יעלומים בכתר, לייצר לי את הכתר, לעשות לי את הכתר הכי טוב שבעולם. ובשביל שתוכלו לעבוד בנחת, בניתי לכם ארמון עם חדרים מפוארים, חדרים מיוחדים, וציוויתי על עשרות עבדים ושפחות לשרת אתכם ולשמש אתכם, שלא תצטרכו להתעסק עם שום דבר, רק תהיו שקועים בעבודת הכתר. אתם צריכים אוכל, יביאו לכם עבדים ושפחות, צריכים ניקיון, אתם לא צריכים לעשות כלום, רק תשבו ותעשו את הכתר. ככה מספר רב חיים מצ'רנוביל. ואז אומר רב חיים, הם עובדים שם ויש עבדים ושפחות ומתחילים להשתולל, והיר מנוחה כי טוב, בית מלון פתוח, ככה שירותי מסעדה, שירותי בריכה, וששיכולו להתעבר, שכחו קצת מהעבודה שלהם והתחילו להתעסק עם שטויות. אבל גם העבדים והשפחות קצת זייפו בעבודה שלהם, לא מספיק עזרו לבעלי המלאכה לעבוד. אומר רב חיים, מה עושה המלך? לפני שהוא שופט את העבדים והשפחות, האם הם עשו את מלאכתם נכונה או לא, הוא קודם כל שופט את הבעלי מלאכה. האם אתם עשיתם מלאכתכם? אם הבעלי מלאכה עשו את מלאכתם כראוי, ישבו ועמלו על העבודה, אז בא המלך ושופט את העבדים ושפחות בחומרה גדולה מאוד. איך העזתם להתבטל מהמלאכה שלכם? אתם בעצם פגעתם לי בעבודת הכתר. אתם גרמתם שהבעלי מלאכה של הכתר, במקום להתעסק לי עם הכתר, היו צריכים להתעסק, להכין להם חביתה, להכין להם מנת בשר לצהריים. זה היה העבודה שלכם, אתם נותנים להם לסדר את החדר, ואז המלך שופך חמתו
על אותם עבדים ושפחות. אבלים, בעלי מלאכה, פשעו במלאכה. ולא עשו את המלאכה, מלאכת המלך, לא התעסקו עם הכתר, אלא התעסקו בעבלים. אז העונש של העבדים והשפחות יפחד, אם לא שיגיד להם המלך, צודקים אתם. הרי כל מטרת מה שנתתי לכם לעבוד, זה בשביל שהם יוכלו להתעסק עם הכתר. אם הם לא מתעסקים עם הכתר, אין לכם מה לעשות פה בכלל, אין לכם מה לשרת אתכם, את אותם. אומר הרב חיים מצ'רנוביל בספרו באר מים חיים, הקדוש ברוך הוא שם בעם ישראל את העולם, בעולם את עם ישראל, ועם ישראל הוא מרכז העולם, והמטרה של עם ישראל זה לשים יהלומים בכתרו של בורא העולם. כשאדם עוסק בתורה, כשאדם מקיים מצוות, הוא בעצם קושר כתרים לקדוש ברוך הוא, הוא מתקן את הכתרים, שם יהלומים, הוא מייפה את הכתרים של ריבונו של עולם, הוא משבח, הוא מעלל אותו, הוא מפאר אותו. ובשביל זה ברא הקדוש ברוך הוא את כל אומות העולם. מה יש לנו לעשות, מה יש לקדוש ברוך הוא בעולמו, עם הסינים, עם היפנים, עם הצ'רקסים, עם הגרוזינים, עם הקורדים, עם הגויים, עם כל האנשים האלה, מה נותנים לקדוש ברוך הוא בעולם? משבחים אותו, מעללים אותו. הם באו לעולם בשביל לשרת את עם ישראל, שימציאו המצאות, שיעשו כבישים, שיעשו רכבות, שיעשו אוטובוסים, שיבנו בתים, שעם ישראל יוכל להתעסק עם הדבר האמיתי, עם התורה הקדושה. ולכן כשמגיע ראש השנה, מי נכנס קודם כל לדין? עם ישראל. ואז הקדוש ברוך הוא דן את עם ישראל, האם קשרתם לכתרים, האם התעסקתם עם מה שאני ביקשתי לעשות, האם הייתם בבתי כנסיות, בבתי מדרשות, האם עסקתם מספיק בתורה, האם קיימתם מצוות. אז הוא לוקח את אומות העולם ושופט אותם, איך אתם לא סייעתם לעם ישראל לעסוק בתורה, יש לכם עסק איתי. אתם הייתם צריכים להתעסק איתם, לעזור להם, וכל שכן שמי שמפריע, הפריע לעם ישראל להתרכז בתורה, הצריך חיילים ללכת להגן מחמת שהם מציקים, נכון? הכריח מחמה איראני, הם נטבעים פעמיים. אתם לא רק שלא סייעתם לעם ישראל לעסוק בתורה, גם התרעתם את מנוחתם, הפרעתם אותם, עם ישראל צריכים להתעסק בכתרים. ואז הקדוש ברוך הוא מעניש אותם עונש גדול, ולכן עם ישראל נכנס לדין תחילה. זה כך כותב באר מים חיים, זכותו תגן עלינו. אמרתי, זה חידוש נפלא ביותר שכדאי לשמוע אותו. עם ישראל מרומם, אז כשאנחנו נגיע ליום הדין, נשתדל שנוכל להגיד לקדוש ברוך הוא, כן, התעסקנו עם כתירת כתרים, קשירת כתרים, ועם עשיית יהלומים על הכתרים, יהלומים רוחניים על הכתרים של הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא ייקח את כל אומות העולם וידון אותם אחד אחד, מי שלא סייע לעם ישראל לעסוק בתורה. לעתיד לבוא, כל אומות העולם יבינו את זה לבד. בימות המשיח, כולם יבינו את זה, יראו את תקרת עם ישראל, וירוצו לשמש אותך ולעזור לך. משיח לא יצטרך לתרוח בכלל. יהיה מלא עובדים, נשים אותם בחוץ, כל מי צריך משהו, יש שם. מה שקורה בעולם, היהודים השני. תבדוק את זה, כל מה שקורה בעולם, יהודים השני. וקודם כל הם אומרים יהודים השני. מפה זה מתחיל. הקורונה שלך, הסינים הביאו את זה, לא היהודים השני. למה אתה חושב שהסינים הביאו? היהודים? כתוב שכל צרה שמתרגשת לבוא זה מחמת עם ישראל. מה יש לקדוש ברוך הוא להניש את הגויים? מה יש להניש אותם? הוא מעניש אותם, הוא מעניש אותם בשביל שאנחנו נתעורר. הוא משתמש בהם בשבילם. כשאומות העולם קורא להם צרה, הנה תראה, היה את הצרה הזאת בסין, כולנו צחקנו, ראינו אותם עם מסכות, זה נהפך להיות בדיחה, היינו צוחקים. אתם לא זוכרים, לא יודע כמה אנשים זוכרים מה שהיה בהתחלה, זה לא היה לפני הרבה זמן. כולם צחקו, ראו תמונות משם והיו צוחקים, איזה משוגעים, הולכים ברחוב עם מסכות, זה לא יאומן. מטורללים לגמרי, משוגעים, אף אחד לא חלם. אולי כאלה חשבו יותר שזה עתיד להגיע, אבל מישהו חשב בחלומות שלו שעם ישראל ייכנס לתוך סוג של הסגר כזה, שבתי כנסיות פעם ראשונה יהיו סגורים על מסגר ובריח, חוץ ממקומות שלא נפרט את שמם, מחמת הצנזורה, שהיו קצת יותר פתוחים, אבל רוב המקומות, 99% מהמקומות, היו סגורים, היה סכנה להגיע, מי חלם על דבר כזה? אז אם היינו מתעוררים יותר, כשזה קרה לסינים, פחות צוחקים, מתעוררים יותר, יכול להיות שהיינו חוסכים מאיתנו, אבל הודו להשם כי טוב, זה נחשב
כאילו שלא היה אצלם, כאילו שלא היה אצלם, היה קצת סבל, אבל עכשיו כאילו שלא היה אצלם, השם יעזור, באמת שזה לא פשוט, כל החולים שיבריאו, כל מי שנזכה בביאת משיח, לראות את כל אלה שנפטרו בגלל הקורונה, שהקדוש ברוך הוא ינחם, ישמח את כל המשפחות, זה ניסיון לא קל, אבל הכל נעשה לעורר את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא לוקח בדרך כלל צדיקים, צדיקים, הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא בשבילו להעניש את כל עם ישראל, הצדיקים נענשים יותר. לכן תראה בעולם, גם כן היה הרבה יהודים, הרבה דתיים, הרבה צדיקים, זה לא רק בגלל שלא נזרים. זה הקדוש ברוך הוא כתוב בבבא קמא, כי תצא אש ומהצעה קוצים ונאכל גדיש או הקמה. האש יוצאת בגלל הקוצים, בגלל הרשעים, ובמי פוגע תחילה? לא עלינו בצדיקים. אז הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ירפא את כולם ויקים את הנפטרים בתחייה ביחד עם כל הנפטרים וקרוב עם ביד משיח צדקנו בעזרת השם. בואו נחזור לענייננו.